אבל למשל, הספרייה הלאומית יש לה כרגע פרויקט דיגיטציה עצום של מוזיקה. זאת אומרת, יותר מ-30,000 שעות, הרבה יותר מ-30,000 שעות של מוזיקה יהודית ואתנית עובר כרגע דיגיטציה. ברגע שהדבר הזה עובר דיגיטציה ומתגברים על בעיות של זכויות יוצרים, אז אתה יכול ליצור יצירה יהודית עצומה. זאת אומרת, אתה מעמיד את זה לרשות הציבור, ילד שיושב בצפת והוא רוצה לעשות עיבוד חדש של ניגון של המשפחה שלו, הוא יכול לקחת בקלות במחשב, מוריד, ואנחנו מקבלים את זה בקצב של סמבה או בקצב של משהו חדש. זה ישמור את המסורת החיה בטוח. כן, כן, לא, אבל זה נכס. אגב, ראיתי אדון עולם בקצב של ביאום ברזילרו, זאת אומרת, משהו אדיר, משהו מאוד יפה, מאוד יפה, אבל אתה יכול לקחת דברים שהם, זה לא מורשת, זה תרבות, כן? מורשת נותן את הרושם של משהו. לא, אני זוכר למשל ידיד משפחה שלנו מירושלים, שהוא חזן איטלקי, שהיה לו כל מיני, פשוט ידע משמיעה מאבא שלו, זה לא כתוב בשום מקום, זמירות מסוימות, מסורות איטלקיות שלא מתועדות, חוץ מאצלו בראש, בא הקליט בספרייה הלאומית, זה 25 שנה אחורה, אז דברים כאלה אני מבין הולכים להיות בעצם available לרשות הציבור. over the web. וספרים שיוצאים מקופירייט גם כן נפתחים לאט לאט דרך הווב. אגב, זה אתגר, אני לא בטוח שכבר מתמודדים איתו, כיוון שהיה הסכם בין גוגל והמוצאים לאור. זאת אומרת, היה המשפט של מוצאים לאור נגד גוגל, והם הגיעו לפשרה, והפשרה הזאת בעצם יוצר לגוגל יתרון מונופוליסטי אדיר. כן? זאת אומרת, הם סיכמו לחלק את ההכנסות על השימוש בספרים שנסרקים בין המוצאים לאור וגוגל, אבל זה נותן מעמד מונופוליסטי לגוגל. אגב, זו הזדמנות. גם בארץ או זה בארצות הברית? לא, בארץ, כיוון שעדיין אין פרויקט של סריקת ספרים, זה דווקא נקודה קריטית לשאול את השאלה אם רוצים שגוגל יעשה את הסריקה של הספרות העברית, או צריכים לעשות את זה כשירות הציבורי, ועם משאבים עצמיים של המדינה, לעשות את הסריקה ולהפוך את זה למשהו פתוח ומשהו שלא נותן מעמד מונופוליסטי לגוף פרטי. זאת אומרת, כיום אפשר לסמוך על הבעלים של גוגל, שבאמת יש להם כוונות טובות. אבל גוגל זה קורפוריישן, ובסופו של דבר הבעלים יתחלפו, זה לא יהיו שני הבחורים הנחמדים, יהיו אנשים שרק השורה התחתונה במאזן מעניין אותם, וזה סכנה לתת את הידע האנושי כולו לידי חברה פרטית. ופה עדיין זה לא נעשה. הטקסט כבר לא יהיה עליו קופירייט, אבל הקופירייט על המוצר הסרוק, הקבצים הדיגיטליים, נשאר אצלם ביד. נכון, נכון. זה סכנה. כן, אז השאלה, יום אחד הם יבואו ויבקשו, יגידו, הנה נכנסת אונייה לנמל אשדוד עם המכונות סריקה האוטומטית והמהירה שלנו, מישהו צריך לשבת לחסום דבר כזה בכנסת לפני שחותמים איתם הסכם זו בכנסת מנהלים משא ומתן איתם, השאלה באמת... אז כבר התחיל כאילו? כן, כן, יש הידברות, אין לי את הפרטים, או לא צריך, אבל יש הידברות, אבל השאלה באמת, אם צריכים לתת לגוף שהוא לא גוף ציבורי, לעשות את זה, כיוון שסך הכל הספרות העברית זה לא משהו ענק, כן? זאת אומרת, זה משהו... לא, ארון הספרים היהודי הוא כן, נכבד. כן, לא, זה בהחלט גדול, אבל זה משהו בהיקף שניתן להתמודד איתו. זה לא, המדינה לא תהיה ענייה אם היא תעשה את הסריקה בעצמה ותעמיד את זה לרשות הציבור בתנאים כרכוש ציבורי, כן? ולא לא להפוך את זה שוב פעם לרכוש פרטי.